הסיפור היומי רב אברום איתנו, תשמח אותנו. רב זרזלמן מלצר, רבה של סלוצק, פוסע בעיירה, בעיר סלוצק, חושב בלימוד, פתאום הוא שם לב שהנעל שוקעת באיזה משהו, מסתכל, הוא רואה שהוא בטעות נכנס לתוך איזה ביצה שלולית של סיד, של איזה בניין שבאמצע לבנות ושמו שם סיד. כמובן שהנעליים והמכנסיים לא היו באותו צבע כמו שהוא נכנס, והוא דאג מיד לחפש את הקבלן, לא למקש פיצועים רב שלם. התנצל בפניו על הנזק ועל הסיד שהוא בזבז לו. וואו. ורצה לשלם לו על אותו סיד, לא עניין אותו שהוא, איך שהוא נראה, העיקר שלא לעבור על גזל. מדהים, מדהים. שכוח רב אברום, שיום נפלא.